אחד הכלים המתמטיים, השימושיים והחשובים ביותר בפיזיקה הוא מכפלה סקלרית. לוקחים שני וקטורים, מכפילים אותם, והתוצאה היא סקלר. בהינתן הוקטורים A ו-B, אם נרצה לבצע מכפלה סקלרית, נסמן את זה באמצעות נקודה. A נקודה B מספר לנו בעצם שאנחנו מכפילים בהכפלה סקלרית את A ו-B. המכפלה הזו גם נקראת dot product, בגלל הנקודה שנמצאת בין שני הוקטורים. על מנת להבין את משמעות המכפלה, נתחיל מהמשמעות הגרפית. שלב ראשון, נעתיק את הוקטור A. נזכור שכאשר מדובר בוקטורים, אנחנו יכולים להעתיק וקטור לכל מקום כרצוננו, ובלבד שנשמור על העתקה מקבילה. כלומר, הוקטור יישאר באותו גודל ובאותו הכיוון. שלב שני, נעתיק את זנב הוקטור B לזנב הוקטור A. בין שני הוקטורים נסמן את הזווית. כעת נבצע את המכפלה. המכפלה אנחנו נחפש מהו הרכיב של הוקטור B שנמצא בכיוון הוקטור A, ואת הרכיב של הוקטור B שנמצא בכיוון הוקטור A נכפיל בגודל הוקטור A. הגודל הזה הוא בעצם הרכיב של הוקטור B בכיוון הוקטור A, והוא B קוסינוס אלפא, ואם כך המכפלה הסקלרית תהיה בעצם הגודל של הוקטור A כפול הרכיב של הוקטור B בכיוון הוקטור A שהוא B קוסינוס אלפא. באותה מידה שמכפלה סקלרית מספרת לנו מהו הרכיב של הוקטור B בכיוון הוקטור A כפול הגודל של הוקטור A, היא תספר לנו בדיוק את הדבר ההפוך. מהו הרכיב של הוקטור A בכיוון הוקטור B כפול הגודל של הוקטור B? בואו נראה שזה זהה לחלוטין. נסרטט שוב את שני הוקטורים, הוקטור A והוקטור B, וביניהם זווית אלפא. וכעת נקפקב מערכת צירים שבה הוקטור B מתלכד עם אחד הצירים שלנו. לוקטור A יש רכיב בכיוון הוקטור B ורכיב ניצב לוקטור B. הרכיב בכיוון הוקטור B, קל לראות שהוא בעצם הגודל של הוקטור A כפול קוסינוס אלפא. אז אם ככה, ההכפלה של A קוסינוס אלפא כפול B גם היא מכפלה סקלרית, וזהה בעצם ל-A כפול B כפול קוסינוס אלפא. נוכל אם כך להשיג ש-A דוט B שווה בדיוק ל-B דוט A. למכפלה הסקלרית יכולים להיות שלושה ערכים אפשריים. ערך חיובי, ערך אפס וערך שלילי. הערכים נקבעים על ידי קוסינוס אלפא. כאשר יש לנו שני וקטורים שהזווית ביניהם היא בין 0 ל-90 מעלות, כלומר כאשר אלפא קטן מ-90 מעלות וגדול מ-0, אנחנו נקבל שהמכפלה הסקלרית היא בעצם חיובית. אם זהו הוקטור B וזהו הוקטור A, אז A דוט B יהיה גדול מ-0. מכיוון שיש לנו רכיב של B על הוקטור A, והמכפלה תהיה מספר כלשהו. קיים מצב שבו המכפלה הסקלרית תיתן לנו תוצאה שהיא תוצאה 0. אם הוקטור B הוא ב-90 מעלות לוקטור A. במצב כזה אין רכיב של הוקטור B בכיוון הוקטור A, היות והם מאונחים אחד לשני. ולכן A דוט B במצב כזה יהיה שווה ל-0. האפשרות השלישית, המכפלה הסקלרית יכולה לתת לנו גודל שלילי. אם זהו הוקטור A וזהו הוקטור B. במצב כזה, הוקטור B
אין לו רכיב בכיוון הוקטור A, אלא בכיוון מינוס הוקטור A. ולכן במצב כזה, A דוט B יהיה קטן מ-0. כאשר אנחנו חוזרים לפיזיקה, מכפלה סקלרית זה בדיוק עבודה. כאשר אנחנו מדברים על עבודה, אנחנו מעוניינים לדעת מהי ההשפעה של כוח על גודל המהירות של הגוף. אנחנו מבצעים מכפלה סקלרית בין הכוח לבין כיוון ההתקדמות, כיוון המהירות של הגוף. אם הכוח הוא בכיוון המהירות, כלומר, העבודה שווה ל-F דוט דלתא X, אם F הוא בכיוון של דלתא X, אנחנו מקבלים עבודה חיובית. כלומר, הכוח גורם להגדלה של המהירות. אם לעומת זאת הם מאונחים אחד לשני, הכוח מאונח לכיוון ההתקדמות, אנחנו נקבל עבודה שווה ל-0. ואם לעומת זאת הכוח נגד כיוון ההתקדמות של הגוף, כלומר, הזווית בין הכוח לבין כיוון ההתקדמות גדולה מ-90 מעלות, אנחנו נקבל במצב הזה עבודה שהיא עבודה שלילית. אם כך, עבודה היא בעצם הגודל של הכוח כפול המרחק של אורכו פעל הכוח כפול קוסינוס אלפא, כאשר אלפא היא הזווית בין F לבין דלתא X.